ברוכים הבאים לאל נאסר, סחר מכוניות בעם. החברה נוסדה בשנת 1986 בבעלותם של קסטרו וג'ואד נאסר, ושומרת על מוניטין גבוה ונחשב בשוק הרכב המקומי. המוטו המלווה את חברת אל נאסר סחר מכוניות בעם כבר 30 שנה, הינו קנייה של הצלחה, המכיל בתוכו אלמנטים של אמינות וחוויית קנייה נוחה ומהירה. רוב הרכבים באל נאסר סחר מכוניות בעם הינם בבעלות פרטית עם קילומטראז' נמוך, חלקם אפילו עם 0 קילומטראז'. כאן לא מחזיקים רכבים עם תאונות שלדה, כאן תמצאו אפשרויות מימון של עד 100% ועד 100 תשלומים. וכמובן שתיהנו מליווי אישי ומקצועי לפני הרכישה ואחריה. לאחר הקנייה, רכבכם יעבור בדיקה מקיפה וטיפול. תקבלו את הרכב נקי ומסודר. חברת אל נאסר סחר מכוניות בעם הינו עסק שכולו בנוי על אמון ויחס אישי לכל לקוח. אינכם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו כדי לראות המלצות, ובאתר האינטרנט תמצאו את כל הרכבים המוצעים למכירה ומפרט מלא על כל רכב ודגם. כל מה שנותר לכם הוא להתקשר ולהגיע אלינו לכפר יסיף, כביש ראשי, כניסה צפונית מערבית, וליהנות מחוויית קנייה אמינה, נוחה ומהירה. קנייה של הצלחה. אל נאסר, סחר מכוניות בעם.